השבוע התקשר אליי לקוח מאוד ותיק, הוא בערך 20 שנה לקוח במשרד, והוא סיפר שהוא חלה במחלה, והוא נדרש לקבל תרופה שהמליץ לו הרופא. אני כמובן נרתמתי לנושא וביקשתי ממנו את המסמכים שנדרשים, הגשתי עבורו תביעה, ותוך יומיים אושרה תביעה. מדובר בתביעה לתרופה לחולה סרטן שהעלות שלה היא 240,000 שקל בחודש. הוא קיבל מרשם לחצי שנה קדימה. חברים, תבדקו את הדברים האלו, הם סופר חשובים, שלא תתקלו למצב שקורה משהו ואז אתם מתחילים לברר אם יש לכם או אין לכם. הדברים האלו מצילים חיים. אז נאחל סוף שבוע טוב לכולם, בשורות טובות.